זה שוד, כולם ידיים למעלה. לא את, טסי. חשי, מה אנחנו עושות פה? בואי כבר, זה עניין של חיים ומוות. הנה, תעמיסי. הביטי, חביבתי, לבנה, חברה שלנו, חולה מאוד. במחיר של התרופות, פשוט שוד לאור יום. חסי, היא מעופפת, אנחנו מלאומית. יש לנו לאומית מקסימום. אופס. לאומית מקסימום, כיסוי לתרופות מצילות חיים שאינן כלולות בסל הבריאות. שמוח ציפור!